ברכה מעין שבע, צריך להקשיב, צריך להיזהר מאוד. בחזרת השליח ציבור כתוב שמי שמדבר בחזרה גוערים בו. אסור לדבר בחזרה, צריכים להקשיב, במיוחד על פי המקובלים צריך מאוד להיזהר בזה, אבל גם לפי הפשט זה שולחן ערוך מפורש, גוערים בו. אנחנו אצלנו הספרדים בארץ ישראל, ברוך השם אפשר להגיד זה בסדר, יכול להיות יותר טוב, אבל המצב לא רע. בבתי כנסיות אתה נכנס, כל בית כנסת אתה רואה הציבור עומדים ומקשיבים לחזרה. מי שיכול לעמוד זה טוב גם לעמוד בחזרה, חשוב מאוד. לא, המנהג להקל, לשבת, אבל כדאי לעמוד, מכיוון שהרמב״ם כותב שכל העם עומדים, יש ראיות לכאן וראיות לכאן, זה לא כאן המקום. אבל בברכה מעין שבע יש בספר חסידים סיפור שהיה רב אחד גדול שהלך לעולמו, והיה לו חבר תלמיד חכם שראה אותו בחלום, וראה שהפנים שלו ירוקות. הוא אמר לו, למה פניך ירוקות? אמר לו, זה עונש על זה שהייתי מדבר כשאומרים ויחולו ואומרים ברכה מעין שבע. אז מלא בויחולו תגידו אין לאף אחד זמן לדבר, למה? כי הוא צריך להגיד בעצמו ויחולו. אבל מי שמגומר מהר והוא מדבר, זה אסור. כותב אני חושב הקף החיים, שאותו תלמיד חכם ודאי לא היה מפטפט באמצע ברכה מעין שבע. בטח אם הוא דיבר, הוא דיבר דברי תורה, וגם זה אסור. שמזה גם כן אנחנו צריכים להבין שכל שכן בחזרה זה חמור יותר, שאסור לדבר דברי תורה. יש לפעמים מצב שאין לך ברירה, טוב, תשתדל מילה אחת, למשל ראית שיש חשש סכנה לאיזה ילד שקופץ או משהו כזה, נו, אבל באופן כללי להיזהר מאוד לא לדבר בחזרה, לא לדבר בחזרה. בחוץ לארץ לצערנו זה יותר בעייתי, למה? כי שם הם לא מבינים. כדאי מאוד להשתדל, אני משתדל בזה מאוד, לקחת סידור, וכשהשליח ציבור אומר את החזרה להסתכל בסידור, להסתכל בסידור. היה לא מזמן שהיה שליח ציבור, הוא התפלל, אני לא יודע איך זה קרה לו, מתוך הסידור, והוא דילג ברכה. ובגלל שהייתי מסתכל בסידור, אני הרגשתי שהוא דילג ברכה. ואז כל התפילה של הרי לא שווה כלום. כדאי מאוד להסתכל מילה במילה יחד איתו, להתרכז כמה שאפשר בחזרה.